איך נראיתי לך? זה מעניין אותי, איך נראיתי מהצד שלך? כי ילדה שלי, איך ראית אותי? זה נראה היום, זה נראה נורא והיום. לא, אני לא הייתי אומרת שהיום, אבל זה היה משהו לא צפוי, בהחלט לא צפוי. זאת אומרת, נכנסת הביתה, הדלת נפתחה, לא ידעת למה לצפות. החתונה הייתה אמורה להתקיים ב-21 לאוקטובר, אבל בדיוק באותו לילה הוטסנו משארם א-שייח לכיוון רמת דוד ומשם להרמון הסורי. זו הייתה תקופה של מלחמת יום כיפורים והחתונה נדחתה. כעבור כחודשיים, בזמן שהייתי במובלעת הסורית, קיבלתי מברק שהחתונה תתקיים ב-18-12. ואני מתבקש להגיע לחתונה שלי. זאת ההזמנה שמזל ארגנה בלעדיי, היא עשתה את כל החתונה בעצם בלעדיי. אני באתי כאורח, והגעתי רזה ב7.5 קילוגרם. אותי לא עניין הרבה. ידעתי שנשארתי בחיים מהמלחמה, ושאני זוכה להתחתן, וזה מה שראיתי. עכשיו אחד בלילה, ואני כבר שעתיים בערך מנסה לישון, אז זה לא הולך. אני לא ישן עם הגברת הנכבדה שלי, למרות כל האהבה הגדולה. אני תמיד אומרת שציון הוא הנכה ואני הפגועה. נכון שהוא הנכה, הוא יש לו את האחוזים, אבל מי שנפגעת זה אני, שאין לי פרטנר, שאני רוב הדברים עושה לבד. אני מרגישה מאוד לבד, מאוד מאוד לבד. ציון, מה קורה לך שפתאום אתה נעלם לנו לכמה ימים? ושוב אתה בא, ושוב אתה נעלם. מה קורה? יש ימים שאני לא מסוגל לצאת מהמיטה. או שאני לא ישנתי כל הלילה, וניהלתי לילה לבן, מה שנקרא, של קפה וסיגריות. אני מאוד שמחה כל פעם שאתה חוזר, ואני מאוד מצטערת כל פעם שאתה הולך. השמחה הגדולה שתמיד אתה בסוף חוזר. כמה שנים יש לנו ביחד? 11 שנה עוד מעט. ואני חוזר, כי מקבלים אותי תמיד, בזרועות פתוחות ובאהבה, ולא מבקרים אותי ולא שופטים אותי. מקבלים את ציון. מה יש? זה מה יש. את המציאות שלי, ולא שופטים אותי. אפשר לקבל חיבוק? בחינם או... כשהייתי עובדת בבית, במטבח, מנקה או מבשלת, היו נופלים לי דברים. וזה היה מקפיץ אותו, את ציון. והוא היה מתפרץ וצועק, ואומר שאני עושה לא בכוונה. גם הילדים, כשהיו משחקים, ילד זה ייצור פעלתן, חי, נושם, שובב. הוא היה מאוד כועס על הילדים שהיו עושים רעש, וכל הזמן היה משתיק אותם. וזה היה מאוד מפריע לי. והשתדלנו לשמור כמה שאפשר על שקט, אבל עד כמה אפשר? Thank you.
מצטער שכל פעם נופל עליך ככה, אבל זאת המציאות. לא נופל עליי, מה זה? זה גם בית שלך. אתה יכול לבוא מתי שאתה רוצה. שלום, אחי. מה שלומך נשמע? זה. אתה יודע שאני באתי וחזרתי, כמו שאמרנו, off-on, חשוב. ובאתי והלכתי, בנובמבר הייתי פה שבועיים וחזרתי הביתה. עכשיו אמרנו שזה נגמר אז. זה לא נגמר, אתה רואה, שום דבר לא נגמר. אני חושב שהפעם אני, זהו, זה מבחינתי לסופים. כל פעם אתה אומר ככה, אני חושב שזה הסוף, וזה עוד פעם שולם, וזה לא... אתה יודע, אמרתי לך שאני, הכושר העמידות שלי הוא לא כזה גבוה, אני פתאום נשבר, אני מתגעגע לילדים, מתגעגע לנכדים, אני פעם שעברה זה בגלל נכדים, גם אני לא רוצה להכאיב לה, אני, יש בי איזושהי רגישות, אני לא יכול, אני כואב לי שיכאב לה. הבעיה היא שמשרד הביטחון לא תומך בנשות הלומי קרב, כאילו אנחנו לא קיימות, אין לנו שום תמיכה, אין לנו שום עזרה מהם, שום הכוונה, שיתנו לנו כלים איך להתנהג בזמן התקפי הזעם שלו, מה לעשות, האם עליי לשבת ולהטריד אותו יום יום שיקח את הכדורים או שאני צריכה להניח לו. בכלל לדעת מה הוא עובר, מה הוא סובל, מה אני אמורה להבין מה מתחולל בו כדי אולי להרפות, אולי לא להרפות. פעם אחרונה שהייתי בחוף הזה, או מעל החוף הזה יותר נכון, זה היה ב-1970, ב-10 לינואר, באותו לילה שבו קרתה לי תאונת הצניחה. הנה, דלת פתוחה. 1, 2, 3. הכנף של המטוס נטתה שמאלה, וזה שמאחוריי דחף אותי ואני עפתי החוצה בלי שליטה. ואז נתפס לי השק חזה מתחת לבטן של המטוס. באותו רגע איבדתי את ההכרה. מספר שניות אחרי זה הרגשתי שאני עף באוויר. שוב איבדתי את ההכרה והתעוררתי כשאני רואה שרוול רודף אחריי. אני נפלתי מטר מהגדרות ולמזלי יצאתי, איך אומרים, ניצלתי פעמיים. ואמרתי, אמא, אלוהים, אני חי. מהרגע שדרכו רגליי בלבנון, הרגשתי שאדמה בוערת תחתיי. שנאתי את המקום הזה, שנאת מוות. והרגשתי מבוהל. הגענו לפאתי צור, הייתה אש תופת מכל הכיוונים, ואני במשך כבר שעות בתוך הנגמ"ש רועד ומבוהל. אחרי מספר שניות אני שומע שריקה נוראית, והטנק משמאלי, 5 מטר ממני, השוט חטף בטובה טיל. הוא נדלק, ואני נאפפתי בענן של עשן שחור אדום. ומיד אני מזהה, אחרי שהעשן התפזר טיפה, שריונרים שקפצו מהטנק. באותה אלפית שנייה הבנתי שאם אני לא רץ לאסוף את אחד מהם לפחות, אז אני לא אסתכל על סביברי, בחיים לא אוכל להסתכל על סביברי. זינקתי, רצתי אחריו, תפסתי אותו, את הילד הקטן, הג'ינג'י החמוד הזה עם העיניים, זיתי את העיניים המבועלות והכחולות שלו, ילד נמוך, מסרבל. והוא צועק לי, איי, איי. ואני מסתכל על הידיים שלו, האור שלו בידיים שלי. כל האור שלו היה שרוף, והובלתי אותו לכיוון המחסה, לתאגד, ואני התמוטטתי. ומאז לא הייתי אני.
זאת החלקה של גן הירק שבה קרתה לי תקלה קשה עם תלמיד. אנחנו עבדנו וילדים פה רבו ביניהם והתחילו לזרוק אחד על השני שורשים של צנוניות. וצנונית אחת פגעה בי, ואני מבחינתי באותו רגע זה כאילו שירו עליי. אני פשוט איבדתי את העשתונות והרמתי את הצנונית ועפתי אותה בטיסה אל הילד הזה וזה פגע בו. במשך השנים השתלט, פשוט ההתנהגות שלך השתנתה לנו מול העיניים, זה היה מאוד קשה לנו. כי אנחנו פתאום לא הכרנו אותך, אנחנו הכרנו אותך בצורה מסוימת. גם היית פעיל פה בוועד מורים. היה נכנס בי איזה שד. נכנס איזה כאילו... שד. כן, כמו אפשר להגיד שד, שפתאום אנחנו לא הכרנו אותך. לא הייתה לי שליטה על זה. ולא, ראינו גם שזה אין לך שליטה על זה, שליטה, כי זה, נגיד, היה יכול דבר להיות מאוד פעוט, ואתה היית מתפרץ מאוד, וכאילו, בלי שום פרופורציה למקרה, לעניין. לעניין עצמו. הילד מאוד נפגע, ואני הייתי בהלם גם מהעניין הזה. ושלושה ימים לאחר מכן הודעתי על פרישה מההוראה. הוגדרתי כהלום קרב ב-98, 16 שנים אחרי מלחמת לבנון. ואני בינתיים שירתי גם ביחידה ללוחמה בטרור, והייתי גם באינתיפאדה הראשונה, במלחמת המפרץ. ושם התמוטטתי לגמרי. אחרי שסיפרתי מה שעברתי בצבא, אז הפנו אותי ליחידה לנפגעי קרב. ומשם כבר הדרך הייתה קצרה. הם הבחנו אותי כהלום קרב והוכרתי כנכה צה"ל. מה נשמע? בוקר טוב. הכל בסדר? מצוין. יאללה, לעבודות. אתה נכנס לעבודה? לעבודה חביבי, אין. אתה הבטחת? אני רוצה לעסוק יותר בנושא של פרשת בחוקותיי שעוסקת, ואם חוקותיי תלכו. שכר מצוות בהי עלמא, ליקה, אין שכר למצוות. ומה פתאום פה יש לנו שכר? יש פה עליית מדרגה מאוד גבוהה בטוב שהקדוש ברוך הוא מעניק לעם ישראל אם הוא הולך בדרכיו. ברגע שאני נמצא פה ופותח ספר תורה, יש בי שלמות. זה מדהים, אבל זה עוזר לי לשמור על צלם אנוש, להיות אדם. לא להיכנע, פשוט לא להיכנע. זה עוזר לי להיות אדם חי. כמעט 40 שנה יחד, זה אומר, זה גם כן אומר משהו. למרות כל הניגודים והכל, זה אומר שיש בינינו איזושהי כימיה, יש בינינו איזשהו צורך אחד בקרבה של השני. יש איזשהו גורם שמחבר בין שנינו. מלאן. היי. בסדר. בסדר. מה הבאת? טוב. קצת אה, תודה. עוטפי ייצור. הבנתי. טוב, לעשות לך לשתות משהו? אתה רוצה קפה? קפה עם חלב, לא יזיק בכלל. שחור עם חלב. מה? שחור עם חלב. אותך במיוחד החמצתי, את שנות הגידול שלך. אותך החמצתי לגמרי. נכון, אבל גם אנחנו הפכנו להיות באיזשהו מקום, זה מודל, זאת אומרת, כן, אני יכולה להגיד שגם אני כעסתי. על כל העולם. כשאני רואה היום... על כל מה שהרגיז אותי כעסתי, כי זה מה שראיתי. יש דברים שציפיתי ורציתי שיקרו ולא קרו.
ולא קיבלתי אותה ממך כאבא. כמשפחה, בתוך דינמיקה משפחתית, כולנו פספסנו. כי היה לנו את הנתונים להיות מה שקרה... המשפחה האידיאלית. לתפארת. אם אתה מרגיש שאני לא הייתי אבא טוב, לא מספיק טוב, לא הרמתי אתכם בידיים וחיבקתי אתכם ונשקתי אתכם ולא עשיתי את זה. היום אני יכולה להיות במקום שאני יכולה להגיד תודה על מה שאני כן מקבלת. לא להסתכל אחורה בחיים ולהגיד מה לא היה לי ומה יכול היה להיות לי אם אבא שלי לא היה הלום קרב. זה היה החיים שלי. אני מרגיש שקיבלתי הזדמנות נוספת. כאילו, אולי חדשה, אולי איזו מתנה. להיות עם הבת שלי. להיות איתך. כאילו, לקבל אותך שוב. אני כל כך מאושר מזה מהיכולת שלך לנתח את הדברים ולהבין אותם. שאני מבין שיש לנו סיכויים, כאילו, שאת תביני אותי, תוכלי לקבל את אבא עוד פעם. הייתי יכולה לשאול אולי, כאילו, אם אי פעם, אם אתה חושב שאם השיחה הזאת לא הייתה מתנהלת בעקבות הסרט, אם אי פעם אתה היית פונה אליי מיוזמתך, כאילו, אתה... פותח את הדברים, מדבר עליהם, כי אני כאילו הרגשתי לפעמים באיזשהו מקום, רציתי שהשיחה תתקיים, אבל נורא היה לי חשוב שזה יבוא ממך. חשבתי על זה, וחששתי כאילו להידחות, ואז הייתי נאטם לגמרי, כן. ובכלל לא פונה יותר. ידעתי שזה יקרה בשלב, אבל אני חשבתי שזה יהיה כבר מאוחר מאוד. אבל טוב שזה קרה עכשיו.